ערב טוב, ברוכים הבאים. אנחנו פעם קודמת ראינו את הנבואה הראשונה ששמואל קיבל, נכון? נכון? ראינו את הנבואה הראשונה ששמואל קיבל, ראינו תכונות מיוחדות, איך נביא מקבל נבואה, איך זה נראה. זה מפגש, זה מפגש ייחודי בתנ"ך שמראה לנו איך נביא מקבל נבואה ראשונה. כי בדרך כלל כל הנבואות שכתובות בתנ"ך, אין לנו מושג אם זה היה נבואה ראשונה או לא נבואה ראשונה. המון המון נבואות בתנ"ך. אתם יכולים לזרוק רעיונות. משה רבנו. משה רבנו, משה רבנו, מי אמר זה הנבואה הראשונה שלו? מי אמר? זה שהוא מה, במעמד עצמי, נכון? מי אמר זה הנבואה הראשונה? אולי הוא קיבל עוד 100 נבואות קודם. פה כתוב מפורש. אין עוד נביאים בתנ״ך, לפחות מה שאני מצאתי, שכתוב עליהם מפורש שזה היה נבואה ראשונה שלהם, ופה באמת זה כתוב, וזה היה ככה מפגש מעניין לראות, מפגש מעניין לראות איך אדם מקבל נבואה. שוב, אני לא יודע אם זה ככה כל הנבואה, אבל זה... אני מבין את זה בתוך הלימוד, לא כתוב כאילו שזה... מה? כתוב במפורש זה הראשונה? כן, כתוב. כן. אחרי זה, פסוק ז' כתוב, ושמואל טרם ידע את השם, וטרם יגלה אליו דבר השם. זה משהו ראשוני. ואנחנו רואים שהנבואה הראשונה, ריבונו שם לא מפחד, ממש לא, הוא צריך להנחית נבואה קשה, זה הנבואה הראשונה, אבל זה נבואה קשה ומזעזעת. ראינו שדבר בישראל אשר כל שומעות תצילנה שתי אוזניו, זה כנראה משהו על החורבן שעתיד להתרחש. ואחרי שהוא מקבל את הנבואה הזאת, והוא גם יודע שאלי, זה שגידל אותו, הולך להיענש בדבר הזה, הוא הולך לשכב, ונראה לי שפה אנחנו עצרנו פסוק ט"ו, נכון? אם זכרו לי טוב, פרק ג' פסוק ט"ו, נכון? וישכב שמואל עד הבוקר, ויפתח את דלתות בית השם. ושמואל, אני אחזור עוד פעם, אני אומר את זה כל פעם, אני חוזר. אנחנו, יש פה נבואה קשה על אלי, שעוד מעט הולכת להתרחש. אנחנו לא באים לשפוט את אלי. אנחנו באים ללמוד לעצמנו. בסדר? טוב, אני אספר לכם סיפור. היה לי בימים האחרונים, איך צריך להתייחס לדמויות בתנ"ך. אז יונתן נקסרה לי, יש ב... בדרכי משה, לא בדרכי משה. איגרות משה. איגרות משה, יש סיפור על איזה מישהו שאמר על בנות, על הבנות של לוט. אמר איזה דבר תורה על הבנות של לוט, ואיך הם עשו כזה דבר, שכבו עם אבא שלהם וזה. מה? כן. אז בקיצור, הבן אדם הזה התנפחה לו הלשון, ו... בקיצור, הוא סיפר לרב משה פיינשטיין שזה היה בגלל שהוא, הראו לו בחלום, הגיעו לשתי נשים בחלום ואמרו לו שזה בגלל שהוא דיבר אליהם ככה קשה. אז הלכתי לברר אצל הרב אליקים איך צריך להתייחס, לראות אם באמת היחס הוא נכון. אז היחס הנכון, ככה הרב אליקים אמר לי יום הבוקר, היחס הנכון לדמויות בתנ"ך הוא, אנחנו לא באים לשפוט אף אחד, אנחנו לא בגודל שלהם, אנחנו לא ברמה שלהם, אנחנו לא יכולים לשפוט. גם לשפוט בני אדם אנחנו בקושי יכולים. אין לשפוט בני אדם עד שתגיע למקומו, למקום שלהם בטח לא הגענו, אז אנחנו לא באים לשפוט שום דמות. כל מה שאנחנו עושים פה בשיעורים מכאן והלאה, ואני אשתדל להגיד את זה עוד הרבה פעמים, אבל גם אם אני לא אזכור, כל מה שאנחנו לומדים פה על הדמויות, זה לא לשפוט אותם, זה ללמוד לעצמנו. בסדר? בסדר? יופי. וישכב שמואל עד הבוקר, פסוק ט"ו, וישכב שמואל עד הבוקר ויפתח את דלתות בית השם, ושמואל ירא מהגיד את המראה אל אלי. איך זה יכול להיות? אדם שמקבל נבואה, הוא חייב, חייב, חייב להעביר אותה הלאה. ואם הוא לא מעביר אותה הלאה? מה? איפה זה כתוב? בתורה. תפתחו דברים. מה? רגע, שנייה, שנייה, אנחנו עוד מעט נסגור את זה. תסתכלו רגע בדברים פרק י"ח. דברים פרק י"ח. כובש נבואתו. כובש נבואתו, נכון. דברים... נכון. דברים פרק י"ח, רק שתראו איפה זה כתוב, שלא סתם מהראש. דברים פרק י"ח, פסוק י"ח. דברים י"ח, י"ח. רואים?
דברים י"ח, נביא הקים להם מקרב אחיהם כמוך, כמוך זה כמו משה, ונתתי דבריי בפי ודיבר עליהם את כל אשר הצוונו. והיה, האיש אשר לא ישמע אל דבריי אשר ידבר בשמי, אנוכי אדרוש מאמו. אך הנביא אשר יזיד לדבר דבר בשמי את אשר לא ציוויתיו, לדבר ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים, ומת הנביא ההוא. פה זה לא כתוב במפורש. לומדים את זה מפסוק י"ט. מה שכתוב, והיה איש אשר לא ישמע אל דבריי אשר ידבר בשמי, אנוכי אדרוש מאמו, זה גם אם הנביא אומר משהו ולא שומעים, וגם אם הנביא לא אומר בכלל. בסדר? לומדים את זה. ודיבר עליהם את כל אשר ציוונו, זה החיוב להגיד. זה היה חיוב להגיד, אבל לא נמצאו מההמשך. כן. זה שהוא פתח את הדלתות, כן, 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 הוא היה לבין. בגלל זה הוא פתח את הדלתות, זה היה התפקיד שלו. בסדר? לא, כנראה הוא לא היה שם. כי אם הוא היה ישן, אז היה צריך להיות כתוב ויקץ משנתו או משהו כזה. לא כתוב. זה כנראה, אני אומר כנראה כי זה לא מוכח. כנראה שהוא לא נרדם, כי אחרי שאתה מקבל נבואה כזאת, אתה לא יכול להירדם. בסדר? אני חוזר לענייננו, הוא יראה מהגיד את המראה איך הוא יכול לכבוש נבואתו. מכאן שיש שתי סוגי נבואות. יש נבואות שבהן השם מתגלה לנביא ואומר לו, לך תגיד את הנבואה הזאת לככה וככה וככה. יש נבואות שהשם מתגלה לנביא ואומר לו, אני אומר לך את זה. הוא לא בהכרח צריך ללכת להגיד את זה. הוא לא בהכרח צריך ללכת להגיד את זה לאחרים, ואת הנבואה הזאת כנראה אולי צריך להגיד, ואם אלי לא היה מגיע לה ואומר, הנה, הוא יראה מהגיד את המראה אל אלי, והוא באמת לא תכנן, הוא לא תכנן להגיד, עוד מעט נראה למה הוא כן אומר לו, הוא לא תכנן להגיד את המראה הזה לאלי, הוא לא היה צריך. יש נבואות בספר יחזקאל, רואים, פון ראית נועם, ביחזקאל שהשם ממש עוצר את הפה של הנביא ומונע ממנו לדבר. מונע ממנו לדבר דברים, ורק באיזה שלב בהמשך הוא פותח לו את הפה ומאפשר לו לדבר. הוא אומר את הנבואות לנביא. אז מה זה עוזר? מה זה עוזר אם השם אומר לנביא נבואות וזה לא מגיע לעם ישראל? זה צריך להגיע אלינו. זה צריך להגיע אלינו. לאותו דור זה לא היה צריך להגיע, כי באותו דור של יחזקאל הם לא הקשיבו לו. מה שזה לשמוע. ורגע שנייה, ובאמת זה נצטרך לדורות. מה? מה שזה לשמוע, לשמוע לא אומר לי גבש, לדעמה לא נעשה. אולי, נכון. מה? שיוכיח אחרים. בסדר. ויקרא אלי, פסוק תזיין. ויקרא אלי את שמואל, ויומר שמואל בני, ויומר, הנה אני. אם היינו ניכנס רגע, שנייה, אם ניכנס רגע למטבחון של ריבונו של עולם, נראה, עוד פעם, קטונתי להגיד, אבל נראה לי שריבונו של עולם כן רצה שהנבואה הזאת בסוף תגיע לאלי, לא כציווי לשמואל, אבל הוא רצה שהנבואה הזאת תגיע לאלי, אחרת השם מראש, כי הוא היה מתגלה אליו, מה הוא לא היה עושה? השם. הוא לא היה גורם לשמואל להגיע כל פעם אלי, הוא התגלה אליו בקול של אלי, כל פעם הוא הגיע אליו, אז אלי יודע שהוא מקבל נבואה, אז הוא קם בו, כי הוא רצה לדעת. רצה לדעת למה הנבואה, מה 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 פרש, מה פשר הנבואה, למה הוא כל כך רצה לדעת מה פשר הנבואה? אין חזון נפרץ. אין חזון נפרץ, אוקיי, אז זה דבר אחד, דבר שני. בגלל הנבואה הקודמת. הנבואה הקודמת שהוא קיבל, בסדר, כנראה, אלי. בנבואה הקודמת, והוא הרגיש. יש דבר כלל ידוע, שלב יודע מרת נפשו. אדם, יש לו הרגשות, הוא הרגיש כנראה, עוד פעם, כנראה אפשר להגיד שאלי הרגיש, זה משהו שקשור אליו, ולכן הוא כל כך רצה לדעת את זה, וזה עוד פעם מה שכתוב פסוק תזן, ויקרא אלי את שמואל, ויאמר שמואל בני, ויאמר הנני, הוא ישר עם ההתייצבות שלו, הנני, כן, מה אני יכול לעזור, ויאמר, מה הדבר אשר דיבר אליך? אל נא תכחד ממני. כה יעשה לך אלוהים וכה יוסיף אם תכחד ממני דבר מכל הדבר אשר דיבר אליך. כלומר, אם אתה לא תספר לי, אז מה יקרה? אתה תכתוב את מה שקיבלת. הוא יודע שהוא קיבל נבואה קשה אלי. אלי יודע שהוא קיבל נבואה קשה, תדע לך, אם אתה לא תספר לי, אתה תחטוף את הדבר הזה. זה, אם אולי מפריז אותו ככה, אני לא יודע מה מספר לו, אבל אחרי ההפקדה הזאת הוא לא הייתה לו ברירה, ובאמת זה מה שהוא עושה. ויגיד לו שמואל את כל הדברים ולא חיחד ממנו. הוא אומר לו את הדברים, דרך אגב מפה חז"ל לומדים שעל קללות, שאדם מקלל את השני,
אפילו שהוא פה בסוף כן אמר, הוא בסוף, שמואל סיפר לו את הנבואה, אז לכאורה הכללה לא הייתה צריכה להתקיים, הכללה התקיימה. מה קרה עם הבנים אחרי זה של שמואל? יודעים מה קרה עם הבנים של שמואל? לא הלכו בדרכה וזה, ככה חז"ל אומרים. אז להיזהר עם הפה, שאנחנו מדברים ממש להיזהר. חז"ל אומרים, חז"ל אומרים את זה, חז"ל. לא, התנ"ך אומר שהם לא הלכו בדרכיו, אבל הקשר בין זה לבין זה, זה חז"ל. ותראו את התגובה המדהימה של אלי, תגובה מדהימה של אלי, כי אחרי שהוא שומע ככה את הנבואה, הוא יוכל לעמוד מול שמואל. איך אתה ככה מדבר עליי וזה, אני גידלתי אותך. אבל אלי בגדולתו, תראו איזה אצילות נפש, תראו איזה אצילות נפש, הוא יכל להתעצבן על שמואל, הוא יכל להתעצבן על ריבונו של עולם, ויאמר, השם הוא הטוב בעיניו יעשה. ואם נראה לכם שזה דבר, מה הבעיה? טוב, מה הבעיה להגיב ככה? אז אתם יכולים להסתכל בכל מיני מקומות אחרים בתנ"ך, איך אנשים הגיבו לכל מיני נבואות קשות. רוצים גם הקטנה? תפתחו רגע, ירמיה. פתחנו פה פעם ירמיה כבר? תראו את התגובה שם? בואו תראו, ירמיה. פתחנו פה? פה, השנה. לא פתחנו. אתה אולי זוכר. ירמיה, ירמיה כבב. תסתכלו רגע, ירמיה כבב. תגובה לאיך שנביא מדבר. מה? לא ראינו? ירמיה כבב. תסתכלו בירמיה כבב. שמה בפסוק, יש שם כמה דברים, אני אראה לכם ככה משהו ברור, תסתכלו בפסוק כף, ירמיה כבב פסוק כף. אני יודע, אני נגיע לשילו, רגע, נגיע גם לשילו, אני יודע. ירמיה פרק כ"ו פסוק כ"ף. גם מי שהיה מתנבא בשם השם, אני לא רוצה להכניס אתכם עכשיו לפרשייה הזאת, פרשייה מרתקת, אתם מוזמנים לקרוא פרק כ"ו מרתק, בסדר? אבל לא חבל לנו על הזמן עכשיו. ירמיה כ"ו פסוק כ"ף, גם מי שהיה מתנבא בשם השם, אוריה בן שמעיה מקריית הערים. וינבא על העיר הזאת ועל הארץ הזאת ככל דברי ירמיה. כלומר, הוא דיבר על ירושלים ועל הארץ שהם הולכים להיחרב, הולך להיות חורבן וגלות וכו'. וישמע המלך יהויקים וכל גיבוריו וכל השרים את דבריו, ויבקש המלך, תסתכלו בתנ"ך, ויבקש המלך עמיתו. זה רצה להרוג אותו, וישמע אוריה וירא, ויברח ויבוא מצרים. רבותיי, זה נביא שדיבר דברים בשם השם, דברים לא על המלך ישירות. דברים על מה יקרה בירושלים, מה יקרה בגדול, בסדר, לא על המלך ישירות, ובכל זאת הוא רוצה להמית אותו, אוריה בורח למצרים, וישלח המלך יהויקים אנשים מצרים, הוא רודף אחריו, למצרים, את אלנתן בן אחבור, ביקש הסגרה בינלאומית, את אלנתן בן אחבור ואנשים איתו על מצרים, והוציאו את אוריה ממצרים, ויבואו אל המלך יהויקים, והכהו בחרב. למה? כי הוא ככה איזה דבר. נביאים זה לא היה פשוט, נביא מדבר וזה, הם חטפו. דברים לא פשוטים, אה? זמן איזבל. איזבל, בטח, חבל על הזמן, רצחה שם נביאים. אנחנו רואים, יש מקרים בתנ"ך שהתייחסו בצורה מאוד מאוד קשה לדברי נביא, וזה שפה נביא אומר כזה דבר גדול בפרצוף ולא עושים לו שום דבר, זה אומר משהו על הגדולה של אלי. כולנו מכירים את התגובה של דוד, שכשבאים ובא נתן ומנחית עליו ותספר לו בפרצוף את מה שהוא עשה עם בת שבע, וזה אומר חטאתי להשם. ללמוד איך להגיד. פסוק י"ט, והגדל שמואל, בסדר? והגדל שמואל והשם היה איתו, ולא הפיל מכל דבריו ארצה, וכשזה מה שקורה אצל נביא, ככה נביא נמדד, נביא נמדד בזה שהוא אומר משהו, וכל מה שהוא אומר מתקיים. תקפצו עוד פעם רגע לדברים פרק י"ח, נראה שם את המשך הפסוקים. תסתכלו בדברים פרק י"ח, פסוק כ"א. דברים פרק י"ח, פסוק כ"א. רואים? וכי תאמר בלבבך, איכה נדע את הדבר אשר לא דיברו השם? תראו לכם אחר בבוקר, שלמה ברמן, בא ואומר לכם, תקשיבו, אתמול בלילה קיבלתי נבואה. זה יכול? קיבלתי נבואה, וככה וככה, ומהיום אתם צריכים לעשות ככה וככה, מה תגידו לו? יפה, אז איך באמת זה עבד עם נביאים? נביאים, מה שהם אמרו, התקיים. בתנ"ך אין לנו הרבה נבואות של נביאים, אבל לנביאים היו המון נבואות. זאת אומרת, הם יכולו להגיד, מחר בבוקר, מחר יהיה ככה, מחר ירד גשם, מחר...
כל מיני דברים כאלה, דברים פשוטים, ואתה שומע עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו שהנביא אומר, ובאמת הדבר מתקיים, אתה מבין שהנביא הזה הוא נביא אמת. מתי תבין שהוא נביא שקר? שזה לא יתקיים יום אחד, וזה מה שהתורה אומרת. כי תאמר בלבוכה אחד נדע את הדבר שלו דיבור השם, אשר ידבר הנביא בשם השם, ולא יהיה הדבר ולא יבוא, הוא הדבר שלא דיבור השם, בזדון דיבור הנביא לא תגור ממנו, זה המדד. והתנך מעיד לנו על שמואל, אלא אם כן זה דבר רע, לא? יפה, ירמיה, פרק כ"ט. ירמיה פרק כ"ח. תסתכלו בירמיה פרק כ"ח. ירמיה פרק כ"ח, שם כתוב, ירמיה פרק כ"ח פסוק ח'. ירמיה פרק כ"ח פסוק ח', שם יש שם עם חנניה בן עזור, נכון, נביא שקר. בואו תראו מה ירמיה אומר שם. בירמיה פרק כ"ח פסוק ח', הנביאים אשר היו לפניי, בסדר? ירמיה פרק כ"ח פסוק ח', הנביאים אשר היו לפניי ולפניך מן העולם, וינבאו אל ארצות רבות והממלכות גדולות המלחמה ולרע ולדבר, הנביא אשר ינבא לשלום, רק לשלום, בבוא דבר הנביא, יוודע הנביא אשר שלחו השם באמת, אבל זה רק הנביא אשר ינבא לשלום, כי אם נביא מנבא משהו רע שהולך לקרות, לא בכך שזה יקרה, כי אפשר לחזור בתשובה. בסדר? אז זה, ככה זה נביא אמת, ופה התנך מעיד עליו. בסדר? ויגדל שמואל, אני חוזר לפסוקים שלנו, פסוק י"ט, ויגדל שמואל והשם היה עמו, ולא הפיל מכל דבריו ארצה, ווואלה, זה לא רק התנך אומר את זה, האנשים הכי פשוטים, הכי פשוטים בעם ישראל, ידעו את זה. חוץ ממה שכתוב פה בפסוק הבא, וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל הנביא להשם, בואו תראו איזה אנשים באמת פשוטים ידעו את זה, תקפצו רגע ל... שמואל א' פרק ט'. שמואל א' פרק ט' זה השאול שהלך לחפש אתונות. רק שהוא הלך לחפש את האתונות, הוא לא הלך לחפש לבד, נכון? היה לו? נער, יפה, עבד. אחד מהנערים שבאים לעבוד אצלו, אנשים פשוטים. בואו תראו מה הנער אומר לשאול, פסוק ו', ויאמר לו. בסדר? זה מתחיל קודם, מפסוקי. הם הבאו ברצוף, ומתחיל פה דו-שיח בין שאול לבין הנער, ושאול אמר לנערו אשר עמו, לך ונשוב, ונחדל אבי מני אתונות ודאג לנו. ככה שאול אומר לנער שלו. והנער מחזיר לו, והוא אומר לו, הננה איש אלוקים בעיר הזאת, והאיש נכבד. רואים? רואים מה כתוב? כל אשר ידבר, בוא יבוא. אני יודע שכל מה שהוא אומר מתקיים. עכשיו, הוא לא הלך פה לחפש מה עם כלל ישראל ומה זה. הם הלכו כדי לקבל מידע. איפה אתונות? הלך לי לאיבוד הפלאפון. נביא, אתה יכול לספר לי איפה הפלאפון שלי? אז אתה הולך לנביא והנביא מספר לך. זה מתחבש שם מתחת לזה. הלכו גם לדברים כאלה פשוטים. והנער הזה, טוב, לא ברומו של עולם. לא, מה מאוד פשוטה. לא, רק משביל כלל ישראל ומלך ו... לא. הוא ידע פה שזה בשביל כלל ישראל ומלך. מה? זה רק כלל ישראל. הורים מתומים. הורים מתומים זה רק עניינים של כלל ישראל וכדומה. מלחמות וזה, אבל נביא זה כל דבר. רואים מה התנך, פה זה ממש דוגמה. הלך למישהו לאיבוד. הלך לך עיתונות לאיבוד, והוא לא ידע שהוא מחפש פה את המלוכה, נכון? מה? הנבואות שנכתבו זה נבואות לדורות. הנבואות שנכתבו זה נבואות לדורות, נכון. לכן מה שאמרתי לכם קודם בתחילת שיעור, יכול להיות שיש לנביא המון המון נבואות. יכול להיות שהוא מקבל מיליון נבואות של דברים פשוטים כאלה, ופעם אחת, מנחיתים עליו איזו נבואה שקשורה לדורות, וזה מה שנכתב. טוב, אני חוזר לפסוק שלנו, וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל הנביא להשם. רק בסוגריים לפני שאנחנו נמשיך, צריך לדעת שהגבולות הגיאוגרפיים של עם ישראל היו המון המון זמן, מדן ועד באר שבע. דן בצפון ובאר שבע בדרום, זה היה הגבולות. אנחנו רואים את זה, שזה מתחיל עוד קודם. תסתכלו רגע בשופטים פרק כף, בשופטים פרק כף, שופטים פרק כף באמת זה תחילת ספר שופטים. ככה חזל אומרים שזה כרונולוגית, זה תחילת ספר שופטים. שם כתוב בשופטים פרק כף פסוק א', אתם רואים? ויצאו כל בני ישראל, ותקרא לידע כי איש אחד, למדן ועד באר שבע. בסדר? לארץ הגלעד אל השם אל המצפה, והדבר הזה הוא המשיך הלאה גם לימי דוד וגם לימי שלמה. זה היה הגבולות, דן ועד באר שבע, למרות שבימי דוד הוא הרחיב את הממלכה והגיע עד נהר פרת, הגבולות היה מדן ועד באר שבע. איפה רואים את זה? תסתכלו במלכים א',
פרק דן, הכוונה עליית כאילו מאזור של קריית שמונה כאילו? מה? כן, כן, זהו. זה היה המקום יישוב. זה לא היה גבולות שלטון. הגבולות שלטון התרחבו הרבה יותר, הוא הגיע לנער פרט בימי דוד. אבל הגבולות שלטון, הגבולות התיישבות, אנשים לא גרו שם. היה שם כאילו יישוב כאילו דן? היה שם יישוב כאילו עיר כאילו דן? כן, זה רואים בשופטים. שופטים. אבל זה היה הגבול של היישוב. תסתכלו במלאכים א' פרק א', מלאכים א' פרק א', שם זה כתוב עם פורס, זה כבר אחרי ימי דוד, גם רואים את זה אצל דוד במניין שלו שם בסוף הספר. מלאכים א' פרק א', פסוק א', וישב יהודה וישראל לבטח איש תחת גפנו ותחת תאנתו, רואים? מדן ועד באר שבע כל ימי שלמה. בשיא המלאכות שלנו, הישיבה הייתה דן ועד באר שבע. מעבר לזה, כיבושים. דן? דרך איפה שטל דן היום, אם תלך, יש אתר של רשות הטבע והגנים, טל דן, זה בערך שם, ככה. אין באר שבע. באר שבע? לא, טל באר שבע. שזה ליד באר שבע, באר שבע היא ענקית, היא אף פעם לא הייתה כזאת. טל באר שבע היא הייתה מקום פיצי, ממש, 50-60 משפחות, משהו כזה. זה נמצא ליד באר שבע. כתוב בגוגל זה, ואוי, זה תל באר שבע, אתה תגיע. זה ליד באר שבע. טוב. פסוק כ"א, ויוסף השם לערעו בשילו, כי נגלה השם אל שמואל בשילו בדבר השם, התחיל הנבואה בישראל. ברגע שנבואה מגיעה, מתחיל פרץ של נבואה יכולת שהיו. ככה יש מחלוקת בפרשנים, האם שמואל התחיל לקבל מלא מלא נבואות, או שגם עוד אנשים התחילו לקבל בזכותו נבואות, אבל הנבואות היו, יצאו משילו בשלב הזה, כי שילו עדיין לא נחרבה. ויהי דבר שמואל לכל ישראל, הנבואה שלו התחילה להתפרסם, והמון המון נבואות התחילו לזרום לעם ישראל. יכול להיות שגם הנבואה הזאת שהולך להיות אסון אולי גם התקיימה, ובואו תראו מה קרה במלחמה הקרובה. ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה ויחנו על האבן העזר, ופלישתים חנו באפק. זה נראה לכם אולי פשוט ונורמלי שעם ישראל יוצאים למלחמה, אבל זה ממש לא פשוט. אתם יודעים למה? תפתחו רגע ספר שופטים. תפתחו רגע ספר שופטים. זה הפלישתים פתחו מזה? עוד מעט אתם תגידו לי. תסתכלו רגע בספר שופטים בפרק י' פסוק ד'. שופטים פרק ד' פסוק ד', אתם רואים? ואביו אמו, רואים שופטים פרק י' פסוק ד'. ואביו ואמו לא ידעו כי מהשם היא, כי טוענה הוא מבקש מפלישתים, ובעת ההיא, רואים מה כתוב? פלישתים מושלים מישראל, זה לא המקום היחיד. תקפצו רגע לפרק ט' ו'. פרק ט' ו' הוא אחרי שהוא מכה אותם בפסוק, פרק ט' ו' פסוק ח', אחרי שהוא מכה אותם שוק על ירך מכה גדולה, וירד וישב בסעיף סלע איתם, הוא הולך ומתחבא באיזה בשטח הפתוח, בסדר? והיו פלישתים ויחנו ביהודה וינטשו בלחם, ואמרו יש יהודה, למה עליתם עלינו? אנשי יהודה אומרים לפלישתים, למה באתם אלינו? ואמרו לאסור את שמשון, עלינו לעשות לו כאשר עשה לנו. והרדו 3,000 איש מיהודה על סעיף סלע איתם, ואמרו לשמשון, הלא ידעת כי מושלים בנו פלישתים. ארבע מלחמות שמוזכרות. מלחמת היו שני סבבים, אבל זה ארבע מלחמות, זה הכל. מה? כבישות של השבטים, אבל... כבישות של השבטים זה לא אבי מיושע, זה אבי של שבטים. כבישות של השבטים, איזה שבטים כבשו? יהודה, שמעון ושבטים של יוסף, זהו. כל השאר לא עושה כמו. בקיצור, זה שהם יוצאים מוכנים לצאת לקרב, זה משהו מדהים. גם היכולת שלהם הייתה לצאת לקרב היא מה שכתוב בפרק, בשופטים פרק ט' ז', פסוק למד. מה כתוב שם? בשופטים פרק ט' ז' פסוק למד. יש שיר על כמה פסוקים קצת קודם. ויאמר שמשון תמות נפשי עם פלישתים ויעט בכוח ויפול הביתה על הסרנים ועל כל העם אשר בו. כלומר הם נשארו בלי סרנים, בלי מנהיגים. בסדר? מה? אתה לא יודע אם הם השתקמו או לא. 40 שנה של... אני לא יודע כמה זמן עבר, כנראה. 40 שנה של...
כנראה שמה, כאילו, 40 שנה של אלי. זה כאילו מה שעבר. לא, 40 שנה זה המון. מה? יפה, אז מן הסתם, הסרנים היו סרנים חדשים, אנחנו נפגוש אותם עוד מעט בהמשך. היו סרנים, אבל זה היה מכה. תאר לך שכאילו, טרח, ועובדים את כל שפי הפיקוד העליון. עכשיו נזכרים. היה משהו, עם השלטון פלישתי היה משהו, זה הולך גם אחרי זה להתרסק, אנחנו עוד נראה את השלטון פלישתי בהמשך, אבל כנראה שהיה איזה משהו עכשיו שמאפשר להם ישראל לצאת, או להגיד שבאמת היה כמו תמיד, שתוקפים אותנו ואנחנו... לא מגיע אנחנו בעמדת כאילו הגנה, כי הם עולים עלינו, אז הם מושלים בנו, אנחנו רוצים כאילו לצאת מהתקפה שהיא הגנה נכון. כנראה. מה, לא כל כך? זה לא כל כך התקפה יזומה, כשאנחנו בסדר, אבל אנחנו תוקפים אותנו. בכל מקרה מלאנו, תקופה שהיא... יפה. אז השאלה הגדולה היא אם עכשיו ברגע הזה, אני הראיתי לכם את תקופת שמשון שהפלישתים ישלו בנו. השאלה אם עכשיו בנקודה הזאת פלישתים מושלים עלינו כן או לא, התשובה כתובה בעמוד הבא. תחזרו רגע לשמואל, מי שעובד עם קורן הזה בעמוד הבא, ומי שלא אז יפתח בפרק ד' פסוק ת'. תגידו לי מהפסוק הזה אם הם שולטים בהם עכשיו או לא. פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם פעם. פעם. כאשר עבדו לכם בעבר. עכשיו. אני אומר, עכשיו לא היה שלטון פלישתי. עכשיו לא היה. היה איזה מין הפסקה בשלטון. בימי שמשון היה שלטון פלישתי. שמשון הצליח. טיפה להוריד את זה. עוד מעט תראה שזה חוזר. יודעים איפה זה חוזר? תסתכלו רגע בשמואל הלב. שמואל א', נכון, חרב וחנית, אבל לפני חרב וחנית יש עוד משהו. תסתכלו רגע ב... מה? יפה, רק לפני נציג... במשכן? לא במשכן. לא במשכן, אבל היה בגבע, והיה גם לפני גבע. תסתכלו רגע ב... שמואל א', פרק י', פסוק ה'. שמואל א', פרק י', פסוק ה'. שוב, אני... שלא תתבלבלו. אנחנו מדברים עכשיו על ימי שמשון, שהיה שלטון פלישתי. אנחנו מדברים על ימי המלחמה. שלא היה שלטון פלישתי, אנחנו מדברים עכשיו אחרי המלחמה שהשלטון פלישתי חזר, זה מה שכתוב בפרק י' פסוק ה'. אתם רואים? אחר כן, ככה שמואל אומר לשאול, אחר כן תבוא גבעת האלוקים אשר שם? נציבי פלישתים. והנציב פלישתים שכולנו מכירים כתוב בפרק י' ג' פסוק ג'. ויח יונתן, נציב פלישתים אשר בגבר. באמת היה עוד נציב גם בבית לחם. מסתבר שהיו פה הרבה נציבים בארץ, כלומר הם שלטו בנו אחרי זה. אבל עכשיו בזמן הזה של המלחמה זה מין זמן כזה של פסק זמן בשלטון הפלישתי. ולכן אולי אנחנו יכולים לעשות את עצמנו, לצאת ולהילחם. בואו נראה מה קרה בקרב. פרק ד'. מצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה, וחנו על האבן העזר ופלישתים, חנו באפק. ויערכו פלישתים לקראת ישראל, ותיטוש המלחמה, וינגף ישראל לפני פלישתים, ויקו במערכה בשדה כ-4,000 איש, והדבר הזה, זה מזעזע, מזעזע. אין כמעט מלחמות בתנ"ך שעם ישראל נופל בהן, ושעם ישראל נופל זה דבר נורא, חילול השם, מעבר לכל המתים שיש, חילול השם באמת נוראי, ומה הסיבה שהם נפלו בקרב? לא שאלו. מה? לא שאלו? בהורים ותומים, אימא. לא שאלו אימא. אימצאת. אימצאת בכלל לקרב, מה עוד? למה הם נפלו בקרב? מה? בגלל אלי. אז ריבונו שם, בגלל אלי, ריבונו שם, מה שאתה אומר, שבגלל אלי, הוא מוציא את כל עם ישראל לקרב, וממית 4,000 איש כדי להניש את אלי? כן? ריבונו שם יכל לעשות משהו אחר. ריבונו שם יכל לעשות משהו אחר, אם הוא היה רוצה, רגע, אם הוא היה רוצה לפגוע בשני בני אלי כמו שצריך עכשיו לקרות, מה הוא יכול לעשות להם? להעמיד אותם. מה? להעמיד אותם, תאונת דרכים, לא חסר לריבונו שם פתרונות, אבל הוא מכניס מצב של קרב שמתים בו כל כך הרבה אנשים רק בגלל שני בני אלי? זה לא רוצה, אולי הם מגיע עד דרך. מה? כל עם ישראל. כל העם, אבל מה הם עשו? לא עלו למשכן. לא עלו למשכן בגלל זה? זה מראה למצב רוחני שלהם. מצב רוחני? לא, הוכיחו אותם. מה? לא, הוכיחו אותם. כי אלי לא הוכיח אותם? לא, אלי לא הוכיח אותם. לא אמר להם להפסיק, לא יודע. העם לא אמר למי להפסיק, לשני בני אלי. יותם לא מוכיח את אבימלך. מה? יותם לא מוכיח את אבימלך. נכון. הוא מוכיח את העם שהמליך את אבימלך. אז מה אתה רוצה להוכיח שמה? לא, שהעם אשם בשלטון שלו. העם אשם בשלטון.
אז גם פה היה העם השם בשלטון של זה. שלי. יפה. בואו רגע נבדוק. תקופת השופטים שהעם היה... במצב רוחני לא טוב. במצב רוחני ממש נמוך. נכון. אני רוצה להראות לכם, התנ"ך אומר את זה במפורש. התנ"ך אומר במפורש למה הם נפלו בקרב. כדי לראות למה הם נפלו בקרב, בואו נפתח בשתי מקומות. המקום הראשון, בירמיה. פרק זין. ירמיה פרק זין. ירמיה פרק ז', שם הוא עושה להם השוואה, וירמיה מדבר על התקופה של חורבן בית ראשון, והוא רוצה להגיד להם שלא כדאי לכם להמשיך לעשות את הדברים הרעים שאתם עושים, כי יקרה לכם דבר נורא כמו שקרה בשילה, וזה מה שהוא אומר להם בפרק ז', פסוק י"ב. אתם רואים? כי לכו נא, ירמיה פרק ז', פסוק י"ב. כי לכו נא אל מקומי אשר בשילה, אשר שיכנתי שמי שם בראשונה, ראו את אשר עשיתי לו מפני רעת עמי ישראל. טוב, מה הם עשו? תפתחו רגע ב... תהילים, פרק עין ח'. תהילים פרק עין ח'. בואו נראה מה כתוב בתהילים פרק עין ח'. מה? תהילים עין ח', מעולה. מה, אתם שמחים שהוא כל כך בקי? לא, כתוב לי בתנ"ך. מה כתוב? כתוב לי בתנ"ך, תוצאה חדשה. לא, זה לא, זה לא, זה תוצאה שלו. זה לא שלי, זה תהילים פרק עין ח', יש שם תנ"ך שיש לו כבר איזה. כן. מה, לא שלו ציון, תנ"ך שיצא... לא, זה סם, זה גם ציון. אה? מהדורה ציון. תסתכלו בתהילים פרק עין ח', פסוק... נתחיל מפסוק נון דלת. בסדר? יש, הפרק הזה זה פרק שמתאר לנו מהלך היסטורי של עם ישראל. כל מיני מאורות היסטוריים, ותראו, אנחנו נתחיל מהאמצע, ויביאם אל גבול קודשו, הוא מביא אותם לארץ ישראל, הר זה קלטה ימינו, ויגרש מפניהם גויים, ויפילם בחבל נחלה, וישכן בעולם שבטי ישראל. ומה הם עשו? אתם רואים מה כתוב? וינסו, ואמרו את אלוהים עליון, ועדותיו לא שמרו. ויסוגו, ויבגדו כאבותם, נהפכו כקשת רמיה. אנחנו בתהילים פרק עין ח' פסוק נון ח' עכשיו. פרק עין ח' פסוק נון ח'. בסדר? עין ח' פסוק נון ח'. ויחיסו בבמותם ובפסיליהם יקניעו, שמע אלוהים ואת הבר, וימאס מאוד בישראל, ויתוש משכן שילה, אוהל שיכן באדם, ויתן השביעו זו ותפארתו ביצר, ויסגיר לחרב עמו ונחלתו את הבר, בחוריו אכלה אש ובתולדותיו לא הוללו, כהניו בחרב נפלו, אלמנותיו לא תבכנה, בקיצור וכולי וכולי וכולי. בקיצור, כשעם ישראל נופל בקרב, זה לא כי שני בני אלי כאלה, ולא כי לא יודע כזה, זה בדרך כלל... המצב הרוחני. המצב הרוחני של עם ישראל, ככה זה עובד, אין מה לעשות. כשאנחנו ככה מושפלים ו... סליחה. כשאנחנו למעלה, אז דברים כאלה לא קורים. האויבים בורחים מפנינו ונסים מפנינו ואנחנו מקסחים אותם ולא מגיעים למצב כמו שהיה פה בימי פלישתים שיוצאים אולי ללחם מעצמנו ובסוף מגיעים לשדה הקרב ומתים שם כ-4,000 איש. בסדר, אני חוזר לפסוקים שלנו. למה מתים כ-4,000 איש ולא 4,000 ממש? מה זה הכי הזה? יודעים מה זה כן? זה חוסר הקפדה, לא ידעו שהם אחרי זה היו צריכים לספור את הגופות, הם לא ידעו, זה היה בערך מרוב הבלגן שהיה שם. הרב, התפשטה שזה בזה? מה? התפשטה שם התחמה. התפשטה. כן, התפשטה. ויקו במערכה בשדה כ-4,000 איש, ויבוא העם אל המחנה, ואמרו זקני ישראל, למה נגפנו השם לפני פלישתים? והדבר הזה הוא מדהים וטוב, שבן אדם, שתארו לכם מפקדים של צה"ל, שחוזרים מקרב, בעזרת השם זה לא יהיה לעולמים, תארו לכם שמפקדים של צה"ל חוזרים מהמערכה, שהם לא הלך להם בה, והם באים והם שואלים את עצמם למה נגפנו השם, הם מבינים שההפסד בקרב זה לא כי לא ירין אותו ולא עשינו מספיק אימונים, יש פה קדוש ברוך הוא שהוא אחראי, והם שואלים את עצמם שאלה מצוינת, אבל התשובה שלהם מה הייתה צריכה להיות? לחזור בתשובה. לחזור בתשובה, אבל איך אפשר לחזור בתשובה באמצע קרב? אפשר באמצע קרב עכשיו, טוב! רגע, פלישתים, חכו רגע, אנחנו רגע נארגן איזה כינוס גדול של חזרה בתשובה המוני והכל יהיה בסדר, כן? מה, אסירו את הלוי הנחר, מה יש הרבה דרכים? יאסירו את הלוי הנחר והפלישתים איתם יחכו.
בינתיים, אז מה? משהו פרקטי מאוד... מה? כשיעקב מגיע לארץ, עושה את זה. אבל אתה באמצע קרב! זה עכשיו, משהו ראשוני. משהו ראשוני. למה, דירו? מה? הקרבים לא עשו את זה? באמצע קרב! לפני הקרב, אבל... בקרב, אין עכשיו לבני הקרב, אתה עכשיו בעצם עושה קרב. עוד מעט הפלישתים יגמרו אותך. מה אפשר לעשות? עירור תשובה. אז בואו נראה... אתה צודק, עירור תשובה באמת אפשר לעשות. בואו נראה מה התנ"ך אומר לנו, איזה דברים אפשר לעשות. גם תוך כדי קרב, תסתכלו, תפתחו רגע בדברי הימים. טוב, תסתכלו רגע בדברי הימים בפרק, דברי הימים ב'. דברי הימים ב' בפרק כ'. יש כמה דוגמאות כאלה. משהו שאפשר לעשות אפילו באמצע קרב. דברי הימים ב' פרק כ'. ויהי אחריכן, באו בני מואב ובני עמון ועמהם מהעמונים על יהושפט המלחמה. ויבואו ויגידו ליהושפט לאמור, בא לך עמון רב מעבר לים מארם. הם כבר פה. הנם לחצצון תמר עין גדי. הם כבר יושבים פה בתוך הארץ. בסדר, עוד מעט מתחיל הקרב. ויירא. ויתן יהושפט את פניו לדרוש להשם. ויקרא צום על כל יהודה. ויקבצו יהודה לבקש מהשם, גם מכל הרי יהודה באו לבקש את השם. ויעמוד יהושפט ויקרא ליהודה וירושלים לבית השם לפני חצר החדשה. איך הוא יכול לעשות את זה תוך כדי קרב? הוא מבין שבזה תלוי ניצחון, ואולי באמת עוד לא התחיל, עוד היה טיפה זמן. ויאמר השם אלוקי אבותינו על אותה אלוקים בשמיים, אתה משה בכל הארצות, בידך כוח וגבורה ואין ממך להתייצב, על אותה אלוהינו הורשת את יושבי הארץ וכו' וכו' וכו'. ובפסוק י"ב, אלוהינו הלא תשפוט בם כי אין בנו כוח לפני המון הרב הזה הבא עלינו, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. מכירים? זה מפה. וכל יהודה עומדים לפני השם וגם טפם נשיהם ובניהם, והתוצאה של זה הייתה מה שכתוב בפסוק י"ד. ויחזיאל בן זכריה בן בניה בן יעל בן מתניה הלוי מבני אסף, הייתה עליו רוח השם בתוך הקהל. ואומר, כן, תוך כדי כינוס שם, פתאום טרח מישהו מקבל נבואה. ויאמר, הקשיבו כל יהודה ויושבי ירושלים והמלך יהושפט, כה אמר השם לכם, אתם אל תראו ואל תחתו מפני המון הרב הזה, כי לא לכם המלחמה, כי לאלוקים. וזה היה הכינוס, היה אפשר לעשות אותו כי כבר היה זמן. אבל אם תקפצו רגע אחורה לפרק י"ג, לפרק י"ד. תקפצו רגע אחורה לפרק י"ד, שם מדובר על הסף, ששם ממש היה קרב כבר בהתפתחותו ממש. בפסוק פרק י"ד פסוק ז', ויהי לעשה, דברי ימים ב', פרק י"ד פסוק ז', ויהי לעשה חיל עושה צינה ורומח ביהודה 300,000, בנימין עושה מגן ודורכי קשת 280,000, כלומר סך הכל היה לו, כמה? 580, 300 ועוד 280, ויצא עליהם זרח הכושי בחיל 1,000, כמה זה 1,000? מיליון. מיליון, ומרכבות 300 ועבוד מהרשה, ויצא עשה לפניו, כלומר, הוא כבר... הנה, גם פה, הוא יוצא לפניו, ויערכו מלחמה, שהם עורכים מלחמה, כוונה מה זה לערוך מלחמה? כוח מול כוח, הכוח עומד פה, הכוח השני פה, עוד מעט קדימה! שנייה לפני הקרב, מה הוא עושה? מה הוא יכול עכשיו לגרום לכולם לחזור בתשובה? ויקרא עשה על השם אלוקיו. אפשר לעשות את זה שנייה לפני הקרב? אפשר? ויקרא עשה על השם אלוקיו. מה? זה לא אותו דבר, פה יש כולו, פה אין מלך. ישראל, קדימה, כולם יצאו להשם. המפקדים אולי, אה? המפקדים. ויאמר השם. לא כתוב העם. מה? הוא המלך. הוא הנציג של העם, העם ישראל כולו. פה היה נציג, אבל... אתה לא יכול לצעוק את השם? אפשר לעשות את זה במסקר? כן. שם? על הרוע כבר. אללה אכבר, השם ישמרנו. ראיתי כמו סרטון. רק בואו נסיים, אני רוצה לספר על סרטון. ויאמר השם, אין ממך לעזור בין רב ואין כוח. תראו, הוא לא אומר איזה משהו, עכשיו סיפורים ארוכים כמו שראינו קודם, הרבה פסוקים. פסוק אחד, ויקרא עשה אל השם אלוקיו ואמר, השם אין ממך לעזור בין רב ואין כוח. עוזרנו השם אלוקינו, כי עליך נשענו ושמך בנו אל המון הזה. השם אלוקינו נטע לי, יעצור ממך אנוש.
חצי דקה הוא אומר את הדבר הזה, וקורה מה שקורה, ויגוף השם את הכושים לפני עשה ולפני יהודה, וינוס הכושים, וירדפי מסע וכו' וכו' וכו', ובפרק ט"ו פסוק א' כתוב, ועזריהו בן עודד הייתה עליו רוח אלוקים, ויצא לפני עשה ויאמר לו, שמעוני עשה וכל יהודה ובנימין, השם עמכם, ויהודכם עמו, ואם תדרשו, יימצא לכם, אם תעזבו יעזוב אתכם. רבותיי, זה מה שנחלו, באמצע הקרב, יש נפילה, 4,000,000, כי 4,000,000 נפלו בקרב, יכלו לעשות עצור. ריבונו של עולם, תציל אותנו בבקשה, ריבונו של עולם, אנחנו סומכים עליך. יכלו לעשות את הדבר הזה, מה הם עושים? נראה בעזרת השם פעם הבאה.